פרשת בו, ספר שמות, פרק י'. ויאמר אדוני אל משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מאנת לענות מפני? שלח עמי ויעבדוני. כי אם מאן אתה לשלח את עמי, הנני מביא מחר הרבה בגבולך, וכיסה את עין הארץ, ולא יוכל לראות את הארץ, ואכל את יתר הפלטה הנשארת לכם מן הברד, ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. ומלאו בתיך ובתי כל עבדיך ובתי כל מצרים, אשר לא ראו אבותיך ואבות אבותיך מיום היותם על האדמה עד היום הזה, ויפן ויצא מעם פרעה. ויאמרו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהיהם, הטרם תדע כי אבדה מצרים? ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה, ויאמר עליהם, לכו עבדו את אדוני אלוהיכם, מי ומי ההולכים. ויאמר משה, בנערינו ובזקנינו נלך, בבנינו ובבנותינו, בצוננו ובבקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. ויאמר עליהם, יהי כן אדוני עמכם, כאשר אשלח אתכם ואת טפכם, ראו כי רעה נגד פניכם. לא כן, לכו נא הגברים ועבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם מאת פני פרעה. ויאמר אדוני אל משה, נטה ידך על ארץ מצרים בארבה, ויעל על ארץ מצרים, ויאכל את כל עשב הארץ, את כל אשר השאיר הברד. ויית משה את מטהו על ארץ מצרים, ואדוני נהג רוח קדים בארץ כל היום ההוא וכל הלילה. הבוקר היה, ורוח הקדים נשא את הארבה, ויעל הארבה על כל ארץ מצרים, וינח בכל גבול מצרים, כבד מאוד, לפניו לא היה כן ארבה כמוהו, ואחריו לא יהיה כן. ויכס את עין כל הארץ, ותחשך הארץ, ויאכל את כל עשב הארץ, ואת כל פרי העץ, אשר הותיר הברד, ולא נותר כל ירק בעץ, ובעשב השדה בכל ארץ מצרים. וימהר פרעה לקרוא למשה ולאהרון ויאמר, חטאתי לאדוני אלוהיכם ולכם, ועתה שנא חטאתי אך הפעם, והעתירו לאדוני אלוהיכם, ויסר מעלי רק את המוות הזה. ויצא מעם פרעה ויעתר אל אדוני, ויהפוך אדוני רוח ים חזק מאוד, ויישא את הארבה, ויתקעהו ים מסוף, לא נשאר ארבה אחד בכל גבול מצרים. ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא שילח את בני ישראל. ויאמר אדוני אל משה, נטה ידך על השמים, ויהי חושך על ארץ מצרים, וימש חושך. ויית משה את ידו על השמים, ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים 3 ימים. לא ראו איש את אחיו, ולא קמו איש מתחתיו 3 ימים, ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. ויקרא פרעה אל משה ויאמר, לכו עבדו את אדוני, רק צונכם ובקרכם יוצג, גם טפכם ילך עמכם. ויאמר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, ועשינו לאדוני אלוהינו.
וגם מקננו ילך עמנו, לא תישאר פרסה, כי ממנו ניקח לעבוד את אדוני אלוהינו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את אדוני עד בואנו שמה. ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא אבה לשלחם. ויאמר לו פרעה, לך מעלי, הישמר לך, אל תוסף ראות פני, כי ביום ראותך פני תמות. ויאמר משה, כן דיברת, לא אוסיף עוד ראות